שלום לכולם, עכשיו אני אראה לכם, אופסי, אתם לא ראיתם כלום. עכשיו אני אלמד אתכם איך לעשות את כל העולמות בטוקבוקה. אז עכשיו אתם צריכים ללכת לפה, חכו, לכאן, לחנות פליי, ואז אתם רושמים בחיפוש Happy Mode. זה לא משנה אם זה רווח או בלי רווח. הנה, אחר כך אתם מחפשים, לי יש את זה, זה אמור להראות ככה, Happy Mode. אחר כך אתם נכנסים ורושמים פה טוקבוקה, או שפשוט נכנסים לזה. אחר כך לי זה כבר התאים, זה יעשה לכם כאן, תצטרכו ללחוץ על זה, זה יעשה לכם כאילו עד 100, זה צריך להיות עד 100, וזה פשוט יעשה 1, 2, זה 3 נקודות. אז לי זה כבר עשה מזמן, חכו רגע. עכשיו תעלה כניסה אפליקציה, אחר כך תעשו התקנה, הנה, חכו. אחר כך תעשו פתיחה, כאן פתיחה, אתם לוחצים על זה והנה זה עושה לכם, סליחה, אתם צריכים לעשות את האשר הרשם, יופי. אחר כך גישה לכל זה, הנה, ויש לכם את זה. אתם לוחצים תמיד, לא רואים כי זה שחור, אתם לוחצים תמיד על זה, על זה אני בחיים לא אלחץ כי זה לא, אני לא יודעת מה זה עושה בקיצור. אז הנה בקיצור לוחצים על זה אחר כך וזה חמודי. אני אוהבת את הדברים האלה שעושים והנה בקיצור זה פותח לכם את כל העולמות ואי אפשר לדלג על זה, אז אני פשוט אעשה לכם קט לסרטון. מתי כבר? נו כבר! חמי. לא באמת! טוב, אז בקיצור זה תמיד יביא אתכם לדירה הרגילה. לה קוראים ריטה, אותה אני היחידה שאני זוכרת איך קוראים לה. תגידו לי אם אתם גם מתעצבנים על זה שפשוט ככה זזים גלים כאלה. כי כאילו אם הם תופסים תינוק, אופס, חכו רגע. אוקיי, עכשיו אם אתם תופסים תינוק, אז רגע, תינוק יפה שאני אוהבת, תינוק חמוד שאני אוהבת. אוקיי, אין כאן כבר תינוקות, חכו רגע. חכו. אוקיי, בחרתי. אותו. עכשיו, אם הם תופסים תינוק, הם כזה מנדנדים אותו וזה לא נראה טוב. הנה, כי עכשיו אם... אוי לא לנדנד אותו, אימא'לה. הבנתם? אז יופי. אופס. השירים כאן מעצבנים מאוד. טוב, עכשיו בואו נצא מכאן ונראה לכם כמה בתים יש. אבל אני לא יודעת כמה בתים יש. יודעים מה? בואו פשוט נפתח את המתנות החדשות עם ראש. לוחצים ולוחצים.
בטעות. איזה חמוד, אני אוהבת את זה. וואו. טוב, אין כבר. מאיפה מגיע השיר? הנה. אוקיי. שכחתי איך קוראים לך. טוב, אתה מתוק. בוא נעשה אותך נושא על זה. אופס, זה הפוך. יופי. רגע, הוא צריך לפתוח את האורות. אין כאן אורות. חכה רגע. יופי. הרבה יותר טוב. אופסי, יש הפסקת חשמל. גם השמש חוותה. כן, הפסקת חשמל. אז בקיצור, יש הפסקת חשמל בכל העולם. חוץ ממך, אדוני. איך יש לך את זה? איך? רגע, זה היה זוהר לרגע. זה היה זוהר, בוא נראה אותו. למה אתה כבר לא זוהר? טוב, אין לי כוח לזה, בוא נדליק את השמש. בום. בום. יופי, אור, בוא נצא מכאן. ועכשיו נראה לכם את הבתים כמה שיש. אני חייבת לשים פה. היא כאילו מתי... זה לא נראה יפה. היא כאילו מתי שאני לוחצת זה הרבה יותר נוח ללחוץ. אופס, לא עשיתי נקודה. הנה. איזה. הנה, מצאתי. רק רגע בואו נראה אם יש עוד. בואו נעשה את זה. אני יודעת שזה נראה מוזר, אבל אתם תראו שזה דווקא... יש בית שנראה אחרת, אבל אותו הדבר מבפנים. אני חושבת, אני לא זוכרת. אז עכשיו אם אני זורקת הכל ועושה רהיטים חדשים, זה ייראה כמו... אופס. זה ייראה כמו... זה ייראה כמו זה הרגיל, זה הרגילים ברגילים. אני לא אוהבת אותך. אוקיי, בוא נשים משהו חמוד, אבל תדאגו, אני אמחק על זה, לא לדאוג. יש כאן את המיטה של פטריק, זה כזה חמוד. אבל... בוא נעשה סגנון שחור, אני מאוד אוהבת שחור. לא ליד דלת. עכשיו בוא נעשה איזה שטיח מפחיד ושחור. הכי שחור שיש כאן, חכו. כן, זה הכי שחור וגם זה דומה. כן, זה הכי שחור. אוקיי, אני לא יודעת מה באמת לעשות. אני סתם עושה. תקין. אופס, רגע. כאן זה מאוד שחור. כן, זה מאוד שחור. עכשיו מדף שחור. לא. דווקא לא. נו, די לקחת ו... איזה מגניב, אני אוהבת את זה. תמונה שחורה בבקשה. אני אוהבת תמונות כאלה. מה זה? לא, זה תפריט. נו באמת, לא, זה סגול כזה, לא? ואז אתם תראו איך אני אוהבת לשים דברים. יופי, יש כאן. עכשיו אני אוהבת לשים דברים ככה, ואחר כך כאילו... טאדה! אבל חכו רגע, אני אסדר את זה... ככה? אולי ככה, כן. יכולים גם כזה? לא, זה מלא עצלנים, ועצלנים זה חמוד. לא לחשוב שאני לא אוהבת עצלנים, פשוט.
אומייגישנס, רגע, חכו. אני מחפשת את זה, חכו, אני לא זוכרת איפה זה. הנה, מצאתי. חכו. לא דפים כאלה, דפים רגילים. הנה. אומייגישנס, זה עובד. לא באמת ידעתי על מה זה, אבל... איזה מגניב. אופס. איזה מגניב. עכשיו אני שמה מחברת פה. חכו רגע. נפתח את המחברת. קיאן זה כן הזה. יופי. אוקיי, זה פשוט שוכב. קיאן. כן, זה... יש כאן עוד משהו שנראה כמו שחור. זה ממש שחור, כן. זה לא. אוקיי, מבפנים זה לא נראה חמוד. אומייגישנס. אופס. איזה מתוקי. אני מאוד אהבתי. יש כאן סרגל מוזר כזה. אופס. יש כאן גם... מה יש כאן עוד? יש כאן גם את זה שדומה לשחור קצת. כאילו ממש קצת. עכשיו הצבע של החדר יהיה כמובן משחור. רק חכו רגע, כי אני מחפשת את זה שאני באמת מחפשת. חכו רגע. אופס, זה התכוונתי לזה איפה. רגע, בוא נחפש אם יש משהו דומה לשטיח. יש את זה שקשור, אבל לא, זה לא. זה כחול. נו מה? טוב, כנראה שנשאיר את זה כאן. אני לא באמת יודעת אם יש בצבע שחור כזה. איכס, יש כאן אש. זה כזה מתוק. טוב, עכשיו נשים גם שחור. כי שחור זה החיים. לא להתבלבל חברים. שחור אתם חייבים לומר שזה החיים. יש כאן משהו דומה לרצפה, מה לרצפה להכיר. אבל לא שמים את זה. זה אקסטרה שחור, אני אוהבת את זה. יאללה, אתם רואים איזה מגניב? במיוחד שלא עשיתי שום בגד. רגע, לא, יש כאן בגדים, אבל... אופס, לא, אני לא רוצה ליצור בגדים. בקיצור, זה נראה חמודי. אפילו סבתא יכולה לגור כאן, לא בעצם מישהי... בוא נחפש את האיש שהכי לובש שחור פה. את נראית מפחידה, אבל את יכולה לגור כאן. יש לך כזה, יש לך אפילו... רגע, איך לא שמתי כיסא? מה קורה כאן? אופס. כיסא, חייבים כיסא, בלי כיסא אי אפשר לחיות, כולם לומר את זה 10 פעמים. זהו, אפשר להמשיך בסגרה. שגרה, יש כאן כיסא, הכל בסדר. בקיצור, זה נראה חמוד. זה באמת יכולים להוציא, לא ידעתי. בואו נראה לכם עוד כמה דברים. חכו רגע, חכו. אני הולכת למחוק את הבית, כי אני לא אוהבת את הבית הזה. יופי, נראה לכם עוד כמה דברים שאפשר לעשות. אפשר להיות שוטרים כמו אבא שלי. הכי טוב זה להיות שוטר, וגם חייל, וכל דבר אחר שיכול להציל את עם ישראל. טוב, בקיצור הוא משתחרר, ביי. לא, מה נראה לכם? הוא צריך להצטלם לפני שהוא נכנס.
אופס. או, איזה מגניב, זה כמו זה הרגיל. נו, תעזבי את הכלב, רוני. חכה, אתה עכשיו מתחפש לשוטר כדי שאף אחד לא ימצא אותך. לא משנה. התבלבלתי. הנה, אוי, לא, הוא נראה לא טוב. יש לך שריטה גם בראש. אני לא אוהבת את מה ששמתי לך. מה זה? ככה בכלל לא יראו. זה לא משנה. לא רוצה לשים את זה. טינג. טוב, בקיצור אתה משתחרר, ועל זה שאתה משתחרר אתה מקבל כסף. סתם, מה נראה לך אתה משתחרר עכשיו? יש כאן גנבת יהלומים, ומישהו גנב אותו, וזה לא אתה כי אין לך ראש כזה. כן, אז בינתיים תחזור. מה זה? לא משנה, יאללה, בוא נלך מכאן. למה אתה עוצם את העיניים? הבנתי. מה יש בחוץ? שמש. הבנתי שצריך לשמוח הרבה, היא תמיד אומרת לי. טוב, אני אוהבת את זה, אני מאוד אוהבת את זה. חכו. אני לא זוכרת מה אני מאוד אוהבת, אז סתם, אני אראה לכם, אני יודעת מה אני הכי אוהבת. ומה שאני הכי אוהבת זה לפתור את התעלומה הכי אהובה עליי. מה כאן? אוקיי, בגלל שאני חמודי בגלל שאני שכחתי איפה הכל, כאילו איזה מגניב, סתם. כל התמונות הזה, בינתיים בוא נעלה למעלה, הנה. כן, בוא נעלה כבר למעלה. נו כבר. טוב, הבנתי, לשמוח כל הזמן, אני שמחה. טוב, עיגול זה לא יכול להיות, אני לא זוכר. איזה יפת, אני אוהבת אותך. אומייגודניס, אני גם אוהבת אותו. מה זה? איך קוברים אותך בחזרה? טוב, תכלס לא באמת אכפת לי. לא ידעתי, זה מגניב. מה יש כאן? אוקיי, נו, איך סוגרים את זה? טוב, כבר החטאת לי. טוב, הבאתי כאן תמונה, אני לא זוכרת איך נראה התמונות. מה יש כאן? משטח, אוקיי. יש לכם כאן תמונה חתולית, יש לנו עוד חתולית בבית. אולי כאן יש תמונה. חכו רגע, יש לי תפיות. יופי, הצלחתי. כן, אז יש כאן רק שתי תמונות, את זה בינתיים נשים פה. חכו רגע. עכשיו נלך לקומה השנייה. אוקיי, אני חושבת... כן, זה עבד. לא משנה, זה לא עבד, מה קורה כאן? מה עשיתי לא נכון? צריך להחליף, אוקיי. עכשיו זה פשוט למצוא את מה... אוקיי, הנה. את זה... לא. ימלא. טוב, אין מה לעשות, אני כבר יודעת, אם יש לי אחד, אני יודעת הכל. אוקיי, זה, וזה אומר זה אומר ששניהם. עכשיו לא להיבהל, זה נראה כאילו קרס לכם המשחק, אבל בעצם בכלל לא קרס לכם כלום. חכו. והנה, תצא.
יופי, עכשיו אם שמים את זה עליהם, הם הופכים להיות ירוקים, וכל דבר שהם מחזיקים הופך להיות כזה מגעיל. לא, תחזירו אותו למצב המקורי. יש כאן מלא חולות. אוקיי, בואו נכבה את הכל. סתם לא יאללה, בואו נמשיך. עכשיו אם תופסים את זה, הם הופכים להיות רגילים. סתם, אם מוציאים להם את זה, הם הופכים להיות רגילים. את זה בחיים שלכם, אסור לכם לדעת על זה. נשים את זה לידך, סתם לא, מה נראה לכם שאני אהפוך את זה להיות ככה? יופי. עכשיו בואו נצא מכאן, אומייגאד, זה נראה חמוד. בואו נצא מכאן. אני מאוהבת בו, אני מאוהבת בו, אני מאוהבת בדבר הפיצי. הנה, הנה. מה רציתי לעשות? לא משנה, אני לא אוהבת קר. חוץ מזה שעכשיו קיץ. או לכם עכשיו חורף. מה זה? אני לא זוכרת הכל. רגע, אני אוהבת ילדים. בוא נלך לכאן. אתה הולדת? איפה הילדים? אופס, לא ידעתי. עכשיו את צריכה לקרוא איך לטפל בילדים שלך. חכו רגע. איך את עכשיו לא בהיריון? מרמים אותנו. אופס, איך שמים את זה בחזרה? בסוף גם ככה אני מחזירה הכל. טוב, אז בקיצור, בדקנו, יש לך בהיריון, שמחה בשבילך. חכי רגע, אני צריך לבדוק אותך. בדקתי, כל הכבוד. זה הצילום של התינוק. איך אני אוהבת. נו, איפה הילדים? יש כאן עוד? לא, אני לא אוהבת את הילד הזה שכאן. היי. את נראית חמודה, אני מאוהבת בך גם. רגע, תשבי. איך מושיבים אותך? הנה. למה את קיפלת את זה? אני רוצה לראות את הציורים המהממים שלך. הנה, ציירת כאן את אמא שלך ולא יודעת את מי עוד. אוקיי, לא צריך להראות את זה. מה כאן? טוב, שמחה בשבילכם, הכל בסדר, מה זה? לא לדאוג, לא... מה זה? רגע, היא עושה פרצופים. מתי שאני מפעילה את זה... אוקיי, בואו לא נתייחס אליה. עכשיו נלך לקומה הכי למעלה, כי האנשים האלה... אני מאוהבת! איזה מתוק. מה זה? זה חולצה רגילה. וואו, אני אוהבת את זה. תנגן לי בנגונים. תודה על הנגונים. אוקיי. איפה סבא שלי? אני סבא שלי. חללה. חכה. אופס, גם עשיתי לך. את צריכה להיות רגילה, את לא מבינה אותו. ואת לכי לישון. איזה מגניב.
טוב, וואו, כולם אוהבים אותה. איזה מתוק, כולם אוהבים אותה. סונטי הפיצית. וגם יש כאן תמונה. טוב, לא משנה, בוא נעשה. זה חמוד. עכשיו בוא. איך אני אוהבת בו. אני אוהבת את הסוויצים הפיצים האלה. טוב, אז בקיצור אתם הבנתם אותי איך לעשות את כל העולמות בטוקבוקה, וגם חפרתי לכם במוח כי הסרטון הזה הוא 25 דקות. אוקיי, אז ביי.